בעצם שהשקעתי מספיק בגינה התלויה, זה הטיפ הכי הכי חשוב שאפשר לדעת. יש את אלה שמשקיעים יותר ואלה שמשקיעים פחות, אף אחד לא יודע בדיוק כמה להשקות. אז אני אספר לכם איך אנחנו יודעים בעצם כמה בדיוק משקיעים. א', זה על סמך ניסוי וטעייה, כל אחד זה מפנה אחר, כל אחד זה תנאים אחרים, אבל הטיפ הכי חשוב זה בעצם שאחרי השקיה אנחנו שמים לב שמטפטפים מים לתחתית, ומיד אחרי שעה הם כבר לא מופיעים שם. זה בעצם אומר שהעודפים שהם ירדו הם כל כך מועטים, והצמח בדרך אסף את המים שהוא צריך. זה השקיה האולטימטיבית, אוקיי? כאשר אני רואה שיש טפטוף של מים, זה אומר שהמים עברו דרך הצמח, וכאשר אחרי שעה כבר אין לי מים בתעלת הניקוז, אז אני יודע שהשקיתי כמו שצריך. זה המתכון להצלחה.